Now playing on Phantom VOD. אתה חדש בבית הספר ועל כן אינך מכיר את האגדה. אגדה? למה שלבית ספר תהיה אגדה? תמיד יש אגדה, תבין. אגדה עתיקה עידני מספרת על כוחות ששלטו בעולם העתיק, אלה של חיים ודרקון של המוות, ואביר שאת עול האיזון החזיק. כוחות האלה העניקו חיים, אותם הדרקון גזל ברצח, סמם לחטוף אותה רק לעצמו כדי שיוכל לחיות לנצח. בגבורה בירנו ניצב מול המוות בקרב שקיבל תהודה עולמית. הדרקון ובסך אולי לא לנצח, מספרים עד היום שישוב בשנית. האלה נאלצה לעזוב עולמנו כשברית חברות נחרטה ביניהם. סיפור אבינו נחתם בבית ספר, היום הוא היום בו ישובו שניהם.